חבר כמו אח, כתבה ריקי זקן. לפעמים חברים זה להיות כמו אחים. לפעמים חבר טוב הוא ממש כמו אח קרוב. לפעמים חבר קרוב נמצא בלבך כמו עוד אח במשפחה. אח ולא זר, וזה לא מוזר, טוב שיש חבר יקר. חבר טוב זה מישהו שכיף שהוא קרוב. אתם לומדים יחד לגדול, ואתם מספרים זה לזה איזשהו סוד גדול, סוד כמוס שאסור לגלות. כי יש סודות שהם רק שלכם, סודות שמצחיקים אתכם. ורק מלהסתכל בו אתה יודע את אשר על ליבו, ואם הוא עצוב, גם אתה עצוב בשבילו. אתם נהנים לחלוק יחד מילים וכל מיני דברים שלא חולקים עם חברים אחרים. יש לכם אוסף משלכם של חוויות וסיפורים. כי לפעמים חבר טוב הוא ממש כמו אח קרוב. אח ולא זר, וזה לא מוזר, טוב שיש חבר יקר. למילים יש כוח, כתבה ריקי זקן. למילים יש כוח מרפא, ואי אפשר להחזיר מילה שיצאה מהפה. למילים יש כוח על, מילים לא עפות אל החלל. מילים הן חלקות, מחליקות אל האוזניים וגולשות במגלשיים ישירות אל הלב. יש להן מסלול בטוח, מילים לא עפות ברוח, מילים יכולות להשכיח את מה שכואב. מילה שמחה יכולה לרפא, למילה טובה יש כוח פלא. למילים יש כוח מרפא, מילים טובות יש בכל פה. ואתם הבוחרים אילו מילים אתם אומרים. אז אם תרצו לעשות קסם חדש פתאום,
תגידו מילה טובה כל יום. הצחוק שלכם, כתבה ריקי זקן. מה משמח יותר מגלידה? הצחוק שלכם. מה מתגלגל יותר מכדור? הצחוק שלכם. מה מתוק יותר מסוכריה? הצחוק שלכם. מה מחמם ביום של שלג? הצחוק שלכם. מה מצנן כאשר השמש יוקדת? הצחוק שלכם. מה גדול יותר מהים? הצחוק שלכם, המושלם. מה חמוד יותר מפרפר המעופף סביבכם? הצחוק שלכם. מה נעים שיש הרבה ולא נגמר? הצחוק שלכם, המאושר. אז אל תפסיקו לצחוק היום וגם מחר. הגשם צוחק, כתבה ריקי זקן. אפילו אם ענן נשבר, הוא נשאר מאושר. הגשם צוחק, הוא שמח, לא בוכה. מפריח את השממה, משמח כל נשמה. אפילו אם ענן נשבר ויש ברק ורעם, הענן לא עצוב אף פעם.
הגשם מגיע, דק ועליז, משמח ומתיז. ולפעמים אני מעז לצאת עם מטריה ומגפיים לדלג בין שלוליות המים. לפעמים אני מעז לשאול את הענן איך הוא נשאר מאושר, אפילו שהוא נשבר. ואז הוא עונה, הגשם צוחק, וכשאנו מחייכים, אנו שוכחים. מחייכים ושמחים.